כן, בשאלה הזו נתון לנו משולש ABE, כמו כן נתון לנו הקטעים האלה BC, CD ו-DE, שהם שווים ביניהם 1, 2, 3, ונתון לנו פה שתי זוויות ישרות. הזווית הזו BAD 90 מעלות, וזווית EAC זו 90 מעלות. כן, מכנסות אחת בשנייה, משתלבות. זו 90 מעלות וזו 90 מעלות. אנחנו צריכים למצוא את זווית B. עכשיו בואו נסתכל. אני סימנתי באדום את הקטעים ששווים שנתון לנו. עכשיו בואו נראה, גם זה מסומן באדום וגם זה באדום. ולמה? בואו נראה איך הגעתי לזה. נסתכל על המשולש ABD. זה המשולש הזה. הוא משולש ישר זווית, כי נתון לנו שהזווית הזו, BAD, היא 90 מעלות. עכשיו, מה אנחנו יכולים לומר על הישר הזה, ישר AC, שהוא תיכון. כן? מה זה תיכון? יוצא מהקודקוד אל הצלע ממול וחוצה אותה. אנחנו יודעים ש-CD שווה BC, זה שווה לזה, כלומר C היא האמצע של הקטע הזה. האמצע של הצלע הזו, BD. ולכן הוא תיכון. ויש משפט שאומר, במשולש ישר זווית, תיכון ליתר, זה יתר, BD זה היתר, תיכון ליתר שווה למחצית היתר. כן? אם אנחנו מעבירים מהזווית של ה-90 מעלות תיכון אל היתר, אז היתר, התיכון שווה למחצית היתר. כמה זה מחצית היתר? זה BC או CD. כל אחד מהם שווה לחצי מהיתר. היתר הוא BD, BD לחלק ל-2 זה שווה BC, זה שווה CD. אז בעצם מצאנו שהתיכון הזה שווה לכל חלק מפה. אז אפשר לסמן גם אותו באדום. את אותו דבר אנחנו נעשה במשולש ישר זווית הזה, ACE. הוא גם משולש ישר זווית, בגלל שנתון לנו שזווית CAE, 90 מעלות. וגם פה הישר הזה AD הוא תיכון, כי נתון לנו ש-DE שווה ל-CD, כלומר D זה האמצע של הקטע הזה, של הצלע הזו. הצלע הזו היא יתר, כן? היא נמצאת מול הזווית של ה-90 מעלות. וזה תיכון. תיכון ליתר שווה למחצית היתר. כמה זה מחצית היתר? זה. כל קטע פה הוא חצי מהיתר. CD שווה ל-D, וכל אחד מהם שווה ל-CE לחלק ל-2, למחצית היתר. אז גם התיכון שווה למחצית היתר, אז הוא שווה לכל אחד מהם. אוקיי, אז סימנתי גם אותו באדום. אז בעצם אנחנו רואים שזה שווה לזה, וזה שווה לזה, אז זה שווה לזה, שווה לזה, זה שווה לזה, שווה לזה. כל אלה באדום שווים אחד לשני. בעצם סימנו אותם בצבע, אז אנחנו רואים בבירור מה קורה פה. עכשיו אנחנו נסתכל על המשולש הזה ונראה שכל הצלעות פה שוות. רואים שסימנו שזה שווה לזה, שווה לזה, שווה לזה, וגם זה שווה לכל אחד מהקטעים האלה, ולכן זה שווה לזה ששווה לזה. יש לנו פה משולש שווה צלעות. במשולש שווה צלעות כל הזוויות שוות 60 מעלות. זו 60, 60, 60, כן? כל הזוויות שוות, 180 לחלק ל-3 זה 60. ולכן הזווית הזו למשל היא 60 מעלות. אם היא 60 מעלות, כמה שווה זווית C2? היא שווה ל-180, הזווית השטוחה הזו, 180, פחות C1. כל הזווית הזו זה 180 פחות C1, זה שווה C2. אז 180 פחות 60 זה 120. זווית C2 שווה 120. עכשיו נתבונן במשולש הזה, ABC. זה משולש ושוקיים, BC שווה ל-AC, כמו שהראינו, BC שווה ל-AC, זו זווית הראש, אז אלה, בגלל שזו, זה משולש ושוקיים, זווית A2 וזווית B שוות ביניהם, כן? זוויות בסיס שוות במשולש ושוקיים. זווית A2 שווה לזווית B. כמה הן שוות? בואו נעשה סכום זוויות במשולש ABC. יש לנו
180 זה סכום זוויות במשולש, פחות 120, C2, פחות 120, נשאר לנו 180 פחות 120, 60. 60 מתחלק לשתי הזוויות האלה, כי הן שוות. 60 לחלק ל-2 זה 30. זו 30 וזו 30. זהו, זה ההוכחה של השאלה הזו, כאשר המשפט המוביל בה זה תיכון ליתר שווה למחצית היתר. זהו, אתם מוזמנים להשאיר לי בתגובות למטה שם של ספר, מספר עמוד, מספר שאלה, ואני אשמח לענות לכם על כל שאלה. כמו כן, אני אודה לכם אם תעשו שיתוף בפייסבוק או בכל דרך אחרת כדי להפיץ את האתר לכמה שיותר תלמידים. אז תודה ולהתראות. ביי.